שלום לכולם וברוכים הבאים. זה מדריך בסיסי, אפילו לא כל כך בסיסי, על איך משנים את רקע הפייסבוק שלכם. פותחים קודם כל את גוגל כרום או כל אינטרנט אחרת חוץ מאינטרנט אקספלורר, ככה אני יודע. אני לא בטוח שזה עובד בכל האינטרנט, אבל זה עובד בגוגל כרום. אז למי שיש גוגל כרום הוא יכול לצפות בסרטון הזה. רק רגע, אני אוריד את השעון. יופי, השעון ירד. אז נמשיך בסרטון. טוב, אנחנו עכשיו, אני אראה לכם הוכחה שזה עובד. בלי פוטושופ, בלי כלום. גם אין לי כוח לעשות פוטושופ. אז הנה, כתבתי, הנה, נלך לפייסבוק.com והנה זה נטען לי, וכמה הפרשב שלי אולי קצת איטי, כן הוא באמת קצת איטי, אפילו לא אולי. הנה, תראו איזה יופי של פייסבוק אני ארגנתי לי פה. אני לא ישן את זה היום, אבל אני אומר לכם איך עושים את זה, תאמינו שאני לא משקר. נגיד אני אכתוב את הסיסמה שלי, הנה, רק שנייה, הנה התחבר, זה עושה לכם את הפייסבוק קצת יותר איטי, אבל ממש כמעט בטיפה, פשוט המחשב שלי הוא לא ממש מהיר כל כך, כאילו לא ממש מהיר. אז מה זה? רק שנייה, רק רגע, טוב, אני אטפל בבעיות האלה ואחזור אליכם אחרי שאני אתחבר לפייסבוק שלי ויראה לכם את הכל. טוב, הנה תיקנתי את כל הבעיות